מחשבות באות לראש, תבלום אותם. ברגע שהמחשבה כבר נכנסת לראש, היא מוצאת איזה רגש, והיא מתלבשת על הרגש, ואז היא נוצר מזה דחף לעשות מעשה. מחשבות, אתה רואה, אדם קנה מכונית, גם אני אקנה, ואז איזה דחף של פעם שיש לך רצון לקנות מכונית, זה מתחבר, הצבע של המכונית ומה שראית עם משהו פנימי מתחבר, ואז אי אפשר לפרק את זה. מראש תחסום את המחשבות הלא טובות, תסנן את המים שיהיו מים מינרליים, מחשבות מינרליות בראש שלך. כי ברגע שנכנס מחשבה, גם ראית משהו יפה, ראית בית יפה, ראית מכונית יפה, ראית בגד יפה, ראית, הכנסת את המחשבה, יש לך רגש להתלבש יפה, להיות משהו יפה, אתה בונה את הראייה על המחשבה, זה נהיה כבר דחף, ואז אי אפשר להתמודד עם זה. ואז העבודה יותר קשה. אז מראש תאכל פחות קלוריות, תשתה פחות מים מלוכלכים, תכניס פחות מחשבות לא טובות לראש. ואדם שהחיים שלו מזוהמים, והוא כל היום משקר וגונב ומדבר לא יפה ומנחלל אנשים, אז זה רדיואקטיבי, זה לא טוב. גם לשבת לידו זה לא בריא, זה עושה לאדם, מוריד לאדם את כל האנרגיה ואת כל הדברים. ואדם שכולו זה רק מחשבות, וכל היום רואה סרטים, וכל היום רואה דברים, וכל היום דחפים, וכל היום שומע, וכל היום מדבר, זה משהו, מפגע תעבורתי, כך קוראים לזה. מפגע תעבורתי, זה ככה נהיה. ואדם הזה מסכן, צריך לתאר אותו, לנקות אותו. כי הוא נהיה מסכן, הוא נהיה נטל על עצמו, ונטל החברה, ונטל העולם. ואדם שהוא ביסודות שלו בפנים, אדם שקרן, אדם גנב, אדם לא טוב, זה בעיה גדולה. זה אדם שצריך להיזהר ממנו כמו שור המועד, ולהתרחק. אז אם כבר אתה בפנים, תיסוג בחוכמה לאט לאט, עם חוכמה למזר נזקים. זה היסוד שאנחנו חושבים, שהרבה אנשים חושבים שהם הגיעו לכפירה, וזה לא כפירה. זה יסוד שיש בו יסודות עצומים.